איתנו עכשיו יושב ראש זהות חבר הכנסת לשעבר משה פייגלין, שלום. שלום יוני. אתה מגיע היום לבית המשפט, למשפטו של חבר הכנסת לשעבר דוקטור מיכאל בן-ארי, ואתה מגיע עם ניסיון, אנחנו זוכרים שאתה הואשמת בהמרדה בעבר. נכון, בן-ארי הוא ידיד קרוב אפשר לומר, גם שכן שלי בקרני שומרון, ועכשיו אנחנו חולקים גם את אישומי המרדה. לפני כמעט 30 שנה עמדתי לדין בדיוק באישומים הללו, ושמחתי לראות את הבוקר שדוקטור בן-ארי החליט, לעת עתה לפחות, לייצג את עצמו, משום שהמשפט הוא כמובן לא משפט פלילי כפי שהוא נחזה להיות, אלא שימוש ציני במערכת המשפט למטרות פוליטיות לחלוטין. ובן-ארי עשה את זה מצוין, דוקטור בן-ארי עשה את זה מצוין, וכאשר הוא ייצג את עצמו, ברור היה שהסיפור פה הוא סיפור פוליטי ולא משפטי. וכשאתה אומר פוליטי ולא משפטי, מי נגד מי? מי פועל בצורה כזאת נגד בן-ארי? אותם כוחות פוליטיים שהתריעו בפני השביעי באוקטובר, ובן-ארי היה חוד החנית שלהם, אמרת דברים בצורה הכי מפורשת שיכולה להיות, כן? אותם כוחות פוליטיים שמייצגים את הרוב היהודי שעומד על נפשו ומזהה את הסכנות. אני הרי הקמתי את זו ארצנו כדי לנסות לעצור את הסכם אוסלו שהוביל לשביעי באוקטובר. בן-ארי התריע בפני מה הולך לקרות בצורה הכי מפורשת, בצורה מדויקת, מה יקרה בקיבוץ בארי, מה יקרה בקיבוץ נחל עוז. אז מדובר כאן בכוחות של המחנה הלאומי, של הרוב היהודי, שאותם, כשהם אומרים את האמת, השמאל הישראלי, באמצעות שלל מערכות הכוח, התקשורת, האקדמיה, והוא בראש ובראשונה מערכת המשפט, שלחלוטין מיישרות איתו קו, מנסה לסתום לו את הפה. וזה הסיפור כאן. הסיפור כאן הוא סתימת פיות. אז מנעו מבן-ארי להתמודד לכנסת לפני 6 או 7 שנים, וחייבים היו לעטוף את המניעה הזו בהגשת כתב אישום בגין איזושהי אשמה. אז הם גררו רגליים 6 שנים, ועכשיו הם מגישים את מה שדוקטור בן-ארי מגדיר כטוקבק של קפלניסט. כך נראה כתב האישום, אני חושב שזו הגדרה מאוד מדויקת. אבל אני הגעתי לכאן היום מסיבה מאוד פשוטה. אני חושב שכל יהודי, כל ישראלי, ואפילו לא ימני, חייב להגיע לכאן היום. משום שהמשמעות של מה שקורה כאן עכשיו הוא שאין יותר חירות לעם בישראל לומר את עמדותיו. המילה דמוקרטיה הפכה להיות בדיחה עצובה מאוד. אם מישהו רוצה פה בישראל עדיין להמשיך לשמור על חירותו באמצעות הליך דמוקרטי, הוא חייב להיות כאן. כאן כרגע, במשפט הזה, מתנהלת החזית של שמירת חירות האדם והדמוקרטיה הישראלית. אני הייתי מצפה לראות כאן היום לא רק אנשי ימין, הייתי מצפה לראות כאן היום אנשי שמאל. אני הלכתי להפגנות בעד סרבני שירות בשטחים. כן, אני חושב שבאופן מצפוני, כאשר הם היו מוכנים להיכנס ואכן נכנסו לכלא. אם הסרבנים של קפלן, של חיל האוויר, היו אומרים, אנחנו לא משעים שירות, אנחנו סרבני מצפון והולכים בגאון לכלא ומבטרים על הפנסיות שלהם, הייתי מעריך את זה. אתה בתוך המשחק הדמוקרטי. אבל, ולכן אני מצפה לאותה אחריות מצד כל המדברים בשם הדמוקרטיה, גם בצד השמאלי של הקשת הפוליטית, להיות פה היום. להיות כאן היום, אתם באופן קונסיסטנטי את החוק שהוא הבזוי שמונע מבן אדם להיבחר לכנסת, כן? שכולל שני דברים, או ביטויי גזענות או שלילת קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית, החלטתם לפצל לשתיים את השימוש בביטויים כביכול גזעניים להפוך לרלוונטי כלפי הימין הישראלי, ואת שלילת קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית, ביטלתם, כך בקיצור יצרתם מצב, מערכת המשפט הישראלית, הבגץ הישראלי, יצרתם מצב שבו יש לכם, שבו אפשר שוב ושוב לפסול
אנשי ימין, אנשי מחנה לאומי, מלהתמודד לכנסת ולומר את דעתם, ואילו את המחבלים הגדולים ביותר, אנשי התנועה האסלאמית, אתם דוחים שוב ושוב את כל ההכרעות נגדם, ומאפשרים להם להתמודד. היה גם איזה אחד, בנט, שהקים איתם עם נציגי התנועה האסלאמית ממשלה לפני כמה זמן, להזכירנו, כן? עד לשם הדברים מגיעים. אז אנחנו נמצאים במצב שבו הדמוקרטיה הישראלית וחירות האדם בישראל הפכה לבדיחה עצובה, והחזית שבו הדבר הזה עכשיו נחשף, היא המשפט הזה. חשוב מאוד להמשיך ולהופיע בכל הדיונים. בעניין אחר, איך אתה רואה את מצב המלחמה היום? אנחנו זוכרים ש...